Okay, set. חמש, ארבע, לדקה, שלוש, שתיים, אחת, שלוש. הנה הבומבו מתחיל. אחד בימני. כולם ימני. יש מישהו בינוק מוגדר. נכון, אני רק אומר לכם. זה לא אנחנו, זה הכל. איתן, רד, רד. היה זינוק. טוב, זו הייתה התחלת הלג האחרון, ככה נראית הזנקה של תחרות יחדות. ברקע תעמוס, קרלו ואסי, שם העיירה שאיננו עשינו, זאת ספינה שעשה את הבלגן, הגרמין הזו, שנאלצה לחזור בחזרה כעונש על זה שחצתה את הקו לפני הזמן והיא קיבלה שריקה. היא עברה את הקו, שם יש סירה באופק ומימין יש ספינת מלחמה שעליה יש את הדגל וזה הקו. וזהו, יאללה, יוצאים חזרה לפיראוס. כל הספינות. ספינת חיל הים היווני. רוח קלה, היכטות מפריעות אחת לשנייה, עושות מסך, מערבולות, לכן הספינות זזות לאט. ככל שייפתחו הרווחים, ככה הספינות השוטנה מהר יותר. הנה מאחורנו, שם נפלו ספינות. זה צביקה, זה איתן, זה מאיר, וזה רוני, רוני רוני, וזה ישי, לא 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 לא, לא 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 לא, לא לא לא, הנה יאללה. עדיין מקבלים רוח מלוכלכת מהסירה, אבל אפשר לשמוע רוח באוזניים. עם 15 איש אנחנו רק חמישה מסכנים, רק שיהיה רוח, שלא ניתקע בחור המסריח הזה כמו פה. הנה זה תחרות שמארגנת מרצדס, זה הספינה מרצדס בנז. עכשיו בצווית יותר טובה. כל סבלנות. היית שים לב על הסירה פה? הוא מעלה אותך. איתן? Thank you.
הזה נקרא קאץ', שני תרנים, סליחה, יש גם בלי של כמה מרצדס פעמים שראינו מקודם. תראו איזה מכונת לירות, תראה איזה מפיזו קיק דאון, לא נראה אותם. מותחים ספינקר? מה זה? מה קרה להם שם? סתם נפתח להם המפה. לא, נהיה להם שם בלון כזה, תראה מה זה. אני אסגור את הרוח, מה עצבני עליך. אתה רוצה לסכם את קלור? עשי משהו? הנה החבר'ה של האבטיח. זה הבית ספר, סליחה, זה הבית ספר, נכון. זה הבית ספר לשייט. כן, חבר'ה החליטו לרדת קצת, לא לחדד, לצבור תאוצה, לעבור את כולם, לבוא להם בבולה. אוקיי, היה אחלה סרט.